תמונת היום שלנו היא כמתבקש תמונתו של סמל רון קוקיה, השם מקום דמו, שנרצח בערד בפיגוע דקירה. זה תמונת היום, יותר מהכל, יותר מחוק ההמלצות, יותר מביטן ועיריית ראשון לציון. בואו נראה היום בהלוויה שלו. לך לדעתך בני, מלאכים יקבלו את פניך, לשטיחי פרחים יפרסו לפניך. לך לדעתך בני, חבוק בזרועות אלוהיך. אני קורא במעמד הפרויקט זה, לכל האזרחים, לכל הדתות והזרמים, להיות יותר סובלנים אחד כלפי השני ופחות ביקורתיים. שכל אחד וכל קבוצה ישאפו להגיע ליותר, יחד עם האחרים ולא על חשבונם. טוב. וזה באמת האירוע המרכזי, סופו של דבר, זה הדבר האמיתי. ילד, חייל צה"ל, לוחם צה"ל, נרצח ביום חמישי בערב, ענבל. תראה, קודם כל זה שזה באמת, פה אתה מכריז על זה כמרכז, אבל מי שעקב אחרי הכותרות זה לא באמת היה עניין מרכזי, כי יש דברים יותר חשובים. עכשיו, אני כמובן משתתפת בצער המשפחה. נאמרה שם אמירה, נדמה לי שזה על ידי האב, שהממשלה לא עושה מספיק כדי להילחם בטרור. ואני לא ממש יכולה להסכים עם האמירה הזו, אבל כשבגץ מתערב לך למשל בכלי הרתעתי, שבעיניי הוא כלי מאוד מרכזי, הריסת בתים, ועובר זמן, הנה, נדמה לי רק שבוע שעבר נהרס הבית מהפיגוע, מהרצח של... מלי בנווה צוף. ביום הולדת, שהוא נרצח ביום הולדת 70 שלו. תראה כמה זמן עבר, וזה מאבד מההרתעה. צריך להפסיק להאשים את בגץ. כלומר, די, בגץ, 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 אבל בוא נגיד את האמת. הממשלה הזאת הבטיחה להעביר את חוק עונש מוות למחבלים. התאפס המחבל בין העוולה הזה. בסופו של דבר, מה יעשו לו? מה יקרה לו? הוא יישב בהכל כלול, אחרי 10 שנים ילך הביתה, וישחררו אותו באיזושהי עסקה. בינתיים הוא מקבל משלוחים מהצלב האדום, כסף מהרשות הפלסטינית, ולכן צריך לומר את זה בצורה ברורה. הממשלה שלא העבירה את חוק עונש מוות למחבלים, לא נלחמת בטרור. אני לא אלך לוויכוח הפוליטי, אני אגיד במשפט אחד שדווקא צעדים כאלה יכולים להביא, לפי דעתי, למותם של יותר חיילים, ילדים כאלה. אני אגיד לך את האמת, מה יש להגיד? מה יש להגיד, אראל? ילד בן 19, נגמרו לו החיים, יותר עצוב מזה. יש הרבה מה להגיד, אבל יש צו איסור פרסום כל כך גורף שאי אפשר לדבר. אבל השאלה היא באמת, היא מתבקשת לגבי מה שקורה בנגב ולגבי מה שקורה בשימוש בנשק, לגבי הדברים שקרו אתמול. היה גם, אני שמעתי בהתחלה שהיה מי שטען שאולי זה לא לאומני, אולי הם רק ניסו לגנוב לו את הנשק. אני מניח שלא תמיד שגונבים נשק רוצחים חיילים. לא יודע, אני רוצה להמשיך את מה שאיתמר אמר, כי יש איש אחד קוראים אבו מאזן שכל הזמן אומרים לנו נלחם בטרור, ואם לא הוא מה היה קורה והכל. ברגע שיתפס מי שרצח את החייל הזה, מאותו יום הוא יקבל משכורת מאבו מאזן על התמורה שהוא נתן. אלא אם כן מדובר על התמורה שהוא נתן, אבל התמורה היא רצח יהודי. והתעריף הוא תעריף ברור, ככל שאתה רוצח יותר, ככה אתה מקבל יותר. ואנחנו לא מתייחסים אל אבו מאזן אף פעם כאל איש שממש מניע בכספו את הטרור, ממש משלם לאנשים כדי שירצחו יהודים, ממש ככה.